מפוצצים, אין מפולי מוח, מה זה השטויות האלה? תגידו לי, מה זה השטויות האלה? אם יש קו אמת, הולכים איתו עד הסוף, וזו התורה שלנו. לא משנה מי שיהיה ולא יהיה, פעם בא אחד לחפץ חיים. מה קרה? הבן שלו היה חולה. חולה מאוד. הרופא אמר, וזה הבן יחיד שלו, והוא היה עשיר גדול. הוא לא יודע מה לעשות, הרופאים בדקו אותו, הוא הלך לאחי, הוא הגיע לפרופסור האחרון, יעני, אם הוא לא, זהו. זה התקווה האחרונה שלו. הרופא בודק את הילד, מסתובב ולא אומר לו, אדוני, מה הבאת על ידי פה מת? סליחה, אני מרים ידיים. אין לי מה להגיד לך. לפי דעתי, יש לו כמה שעות לחיות עד הלילה. הוא לא יעבור את הלילה. זה כמעט התעלף. מה עושים? בואו לו, תשמע, יש חפץ חיים. לך אליו. לך לחפץ חיים. מה יעשה לי חפץ חיים? מה, הוא רופא? אמרו לו, תשמע, זה צדיק. זה יותר מרופא. פעם אמרתי למישהו, אין יותר גדול מתלמיד חכם. אין יותר גדול מעבד השם, מירא שמיים. אמר לי, מי אמר? וואלה, הבן שלי יהיה טייס. אמרתי לו, שיהיה מה שלא יהיה. אמרתי לו, בוא נגיד לך דוגמה. הבן שלך יהיה פרופסור? אומר לי, פרופסור בטח יותר מרב. אמרתי לו, בוא נראה. תגיד לי, אם אתה חלילה לא מרגיש טוב, לאן אתה הולך? הוא אומר לי, רופא משפחה. אני רופא משפחה שולח אותך לדוקטור יותר מומחה, הוא שולח אותך, נכון? ובאחרון, אחרון חביב, לאן מגיעים? לפרופסור הגדול, נכון? אמרתי לו, כשהפרופסור אומר, אין מה לעשות, לאן אתה הולך? לרב. אתה הבנת? איפה שהרופא עצר, שם הרב רק מתחיל. אתם יודעים כמה אנשים התייאשו מהחיים שלהם? באו לתלמיד חכם, קיבלו ברכה. הגמרא אומרת, כל מי שיש לו חולה בתוך ביתו, לך אצל רב, תופס ישיבה, ראש ישיבה, יתפלל עליו, יראה ישועה. למה הוא מחזיק תורה? אתם קולטים מה זה? מילה שלו זה בלדון. זה הגיע לחפץ חיים. אומר לו, רבי, הושיע הצל, בן יחידה. אומר לו, חפץ חיים, בוא נראה, רגע, תרגע. יש לי זמן רק עד השקיעה. אומר לו, יש זמן עד השקיעה. הוא, מה? אומר לו, יש זמן עד השקיעה. תגיד לי, מה מעשיך? מה, תפלל עליו. צריך קבלות, מה? מה מעשיך? אומר לו, אני מניח תפילין, אני זה. אומר לו, ומה עם השבת? מה הייתה עם שבת קודש? רבותיי, אנשים משחקים עם שבת קודש כאילו זה שלהם.